60 שניות על יינים ברקפת. השנה היא 1986 ותושבי רקפת מחפשים מקורות פרנסה למושב השיתופי שלהם. השמועות גורסות כי העוף הגדול ביותר על פני כדור הארץ, היין, זה הדבר החם הבא. הסיפורים של מייקה על היינים, שמטילות בשנה 90 ביצים, משכנעות את חברי היישוב ללכת על ההרפתקה. וכך, במקום בתיבה, מגיעים ליישוב זוגות של יינים במחלית אשפה, שראשיהן מכוסים בשקיות נייר. הם מתמקמים ליד איפה שנמצא רפי היום, ועוברים לאחר מכן למקום בו נמצא היום בית הספר היסודי. השליטה על ענף היינים עוברת מבני שליט אל צפריר בר שירה. צפריר מביא איתו שיטות חדשות. לא צריך לפחד מהיינים, הם צריכות לפחד מאיתנו. יין שמתחצפת תכוסה בשק על הראש ותטופל. על שמשון היין הטריקים האלה לא כל כך עובדים. הוא הרגיש שצפריר מאיים עליו ומחזר אחר היינות שלו, מה שגרם לו לנסות לתקוף אותו פעם אחר פעם. צפריר יצא מזה בזול, רק עם כמה מכות בצלעות. הרבה כסף היישוב לא ראה מזה. את הביצים קישטו והפכו למזכרות, והגיעו קצת תיירים אבל לא הרבה מעבר לזה, מה שהוביל למחירת היינים וסגירת הענף. אלו היו 60 שניות על יינים ברקפת.